בוקר טוב, יום שני, כ"ה באב. כן אומר היערות דבש, ואמרו בגמרא בגיטין, המוכר עבדו לנוכרי בזמן שעשה לו נימוסו. ואמרינן, מה נימוסו? נשקה. מה זה נשקה? חותם שקושר אדון בעבדו לעוד שהוא שלו. לכן אנחנו עבדי השם, וחותם שקשר אדון כל הארץ בנו לעוד כי אנחנו עבדיו, ותפילין וציצית. והם נימוסו שלנו, שיש לנו מיקוד שבריחו, ואין ראוי ללך בלי חותם על הזה. כי הם לאות, כי אנחנו עבדי דקודשא בריך הוא. כן, ואז הוא דיבר עם הנושא הזה של יהודה, ושעל זה גם קצת התקשינו אתמול. בזה סיימנו אתמול. ממשיך רבי יונתן אייבשיץ ואומר, לכן בשושן, כל העם הישראלים היו מתנכרים בשוק, מבלי להכירם בארמון המלך, היותם גולים וישראלים. ומכל שכן בלכתם בסעודה, שתו, פקו, פליליה. לא היו לובשים טלית ותפילין, לבל יכירו שהם יהודים. היו מסתירים פאר ונזר קודש השם עליהם, אמורים על ייחוד השם, ובביתם בעצנה היו לובשים. אבל לא להלוך ברחובות קריה לעיני עמים ושרים. ונימוסו של אדון כל הארץ עלינו, כי אנחנו עבדיו, הסירו. ולא כן מרדכי, בחוץ וברחוב, לעיני כל, חותם השם ונימוסו בתפילין וציצית היה על ראשו. לקדש שם שמיים ברבים כמו יהודה, ולהודיע ייחודו הקדוש, ולכך בכל שושן הבירה היה ניכר שהוא יהודי, כי נימוסו של הקדוש ברוך הוא עליו. זהו מאמר חז"ל בלשון מבואר ומתוק, מרדכי מוכתר בנימוסו, כי היה מוכתר בתפילין וציצית שהם נימוסו של הקדוש ברוך הוא, והלך בהם ברבים לשם ולתפארת בכתר מלכות מאחות של עולם בראשו, ולכך נקרא איש יהודי היה בשושן הבירה. כי ברבים היה ניכר שהוא יהודי, ושמע דמרה על מה עליו. ולכך נקרא יהודי, כי עשה מעשה יהודי לקדש שם שמיים ברבים. וגם יהודה היו לו תמיד חותמו ופתילו, ולזה נתכוון המדרש וגמרה ייחודי. כי בזה שהיה מוכתר בנימוסו, היה מעיד על ייחודו של עולם. כאן הודע, כי תפילין וציצית הם עמידים ייחודו של עולם. לכך נקרא יהודי וייחודי. ולא כן ישראל שבעוונותינו הרבים שרו את ים מעל ראשם, ולכך אחר כך כשחזרו בתשובה נאמר ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר. הגמרא דורשת מה זה ליהודים הייתה אורה, זהו תפילין, כי מתחילה לא הייתה להם היקר הזה, כי על ידי תפילין ביקר הזה, הסבר יפהפה שפתאום היהודים התחילו להניח תפילין, ולכך אחר כך חזרו בתשובה לתפילין, וזה מובהר וממנו למדו כולם לעשות כזה. ואשרי שזוכה למצוות הללו בשלמות קיר הבאי. ועוד אמרו, הלך דקאמרינן אביו ומבנימין ואמו מיהודה, יש להבין, למה לא מצינו כאם משום מקום, שיהיה אחד מתייחס גם כן למשפחת אם, ומעולם לא מתייחס לשבטו של אם, בדרך כלל הולכים לפי השבט של האבא. אבל יובן במה שאמרו במדרש, יתומים היינו ואין אב, אמר הקדוש ברוך הוא הגואל, שאני מעמיד לכם בגלות מדי, תהיה יתומה מאב ומהם, כמו שכתוב, בזמן עיבורה מת אביה, בית לידתה מתה אמה. ויש להבין למה דווקא היה הגואל באופן לזה. נראה לפי מה דאמרים על רבי עקיבא, היה יושב ודורש, היה ציבור מתנמנם, ביקש לו רם, אמר למטה מלכה אסתר, מלכה אסתר על 127 מדינות, תבוא בת ביתה של שרה שחייתה 127 שנים, ותמלוך על 27 מדינות. והדבר הוא תמוה, מה העניין זה לעוררה משנתה? אבל הדבר הוא דאמרים על סור מרע. יכול וילך אדם מתגרה בשנה, אתה אומר, עשה טוב. עד שיעשה טוב ומקשים, מאמרים למשלי מלכות, ישב ולא עבר עבירה, נותנים לו שכר כמו שעשה מצווה. אבל יש בו שתי בחינות לתרץ. עוד איטליה, אם סיפק בידו לעשות עבירה ולא עשה, אז יש לו שכר. אבל אם אין סיפק בידו, יושב במאסר וכדומה, אין לו שכר. כי מה אבל אין לעשות? או יש לפרש בהפך. איטליה הכל בזה. אם סיפק בידו לעשות מצווה ולא עשה, אז אין לו שכר. דע לך לעשות טוב, אבל אם אי אפשר לעשות טוב, מה אבל אין לעשות? קדוש ברוך הוא חפץ חסד וקובע לו שכר כאילו עשה, זה לא הייתה מניעה מצידו. וזה מוכח. ועד ניתן שכר הועיל ששרה חייתה 127 שנים, ודאי דלא שייך שכר בשביל אריכות ימים, כי אין זה בדידה, וכל אדם חפץ. רק השכר הוא, כמו שאמרו המפרשים, הועיל וחיה 127 שנים ולא עשתה בהם חטא, רק קשה שנית, קטנה, מה שכר יש לה? הרי אינה ראויה לחטוא. אם אמרים את עלי הכל בעשייתו, והיא לא הייתה שרה גדולה, אורי המצוות לא הייתה נמנעת, רק המניעה הייתה מפת קטנותה. אם כן, אף זה מצטרף לעשייתו, והוכיח סופה על תחילתה, שלא עשתה מצוות, רק מחמת קטנותה, ולכך אמרו, אשרי זקנותינו,
שלא בישעה את ילדותנו, כי מכוח זקנה שהיו צדיקים, הוכיח סופם על תחילתם, שגם אלו רואים למצוות ומקבלים שכר כעושה. שלום שלום ובוקר טוב.